התלמידות והתלמידים היקרים של בית ספר מאיר ובית ספר תקלים, כמובן למורות המופלאות שלהם, גם למנהלות, הוזכרו. אני רוצה לומר לכם, בית ספר תקלים אתם מתאמרים כמו דקל, מאיר כמו אור גדול, כמו אבוקה, ופתחתם בעבורנו את הבוקר עם אור גדול ושמחה גדולה. אני רוצה לומר תודה ענקית מעומק הלב למכובדיי כולם כאן ממכללת K, שיקרה ומיוחדת לליבי, איש איש על פי כבודה, תוארה ורומעלתה. אני חושבת שהעיר באר שבע, אני לא חושבת, אני יודעת, העיר באר שבע התברכה במוסדות אקדמיים רבים ומגוונים, אבל מכללת K שבחרה לשים את מלאכת החינוך החשובה כל כך בראש סדר העדיפויות, היא מכללה מאוד מיוחדת. היא מכללה שעובדת בתוך הקשר חברתי, חינוכי, ערכי מאוד ייחודי, ואני שמחה וגאה על החיבורים ועל שיתופי הפעולה שיש לנו במגוון ובמנעד רחב מאוד של נושאים. אני חושבת שהמוסד האקדמי שאולי הכי מיישם את התפיסה החינוכית החשובה שמדברת על החיבור והשילוב בין אקדמיה, קביעת מדיניות, לעושות והעושים במלאכת השליחות החינוכית, זו מכללת K. אז תודה גדולה לעומק הלב על פועלכם ועשייתכם בכלל, ואני רוצה לומר הרבה מילים על השבוע המיוחד הזה. אני זכיתי להגיע לכאן רק היום, אבל מבחינתי היום הזה הוא חלק משבוע שלם שעוסקים בו, כפי שצוין כאן, בסוגיות חינוכיות מאוד חשובות. חשבתי שאולי אחת האמרות החשובות שמיוחסת למרטין לותר קינג, שאמר שהחינוך צריך להיות כל כך טוב שלא חשוב מוצאו של הילד, לא חשוב מוצאה של הילדה, נמצא בלב העשייה ובלב התמה או הנרטיב של השבוע המיוחד הזה. בבסיס המעשה החינוכי הגדול והחשוב נמצאת התפיסה העמוקה שאין לך אדם שאין לו מקום ואין לך אדם שאין לו שעה. אין אדם, אגב, מחנך מחנכת, ילד ילדה, שאין בהם נקודת חוזק ייחודית שמחכה להתגלות ולהפוך לאור גדול. במה זה תלוי? במי זה תלוי? זה תלוי בנו, אנשי החינוך. זה תלוי בתפיסה העמוקה שלנו ובמוכנות והנכונות שלנו לעמול קשה ולתת הזדמנות שווה ואמיתית ומותאמת לכל אחד ואחת. כשאנחנו זוכרים שאין לך דבר יותר בלתי שווה מלטפל באופן שווה בבלתי שווים. זה קצת כמו גנן גידל דגן בגן, אבל זה אומר שאנחנו שונים מאוד האחד מהשני. בחוזקות שלנו, בחולשות שלנו, אבל שווים בדבר אחד. בהזדמנות השווה שמגיעה לכל אחד ואחת מאיתנו לממש את היכולת הייחודית שלנו. אלו מילים שקל מאוד לומר אותן, קל מאוד ללמוד אותן, לכתוב עליהן, מאוד קשה ומורכב ליישם ולבצע הלכה למעשה. ולכן אני רוצה ראשית לומר תודה גדולה מעומק הלב לכל אנשי הצוות שנמצאים כאן במכללה. לא ברורה מאליה הבחירה בחינוך. הבחירה בחינוך משמעה הבחירה בעתיד. הבחירה בחינוך משמעה נציבות הדורות הבאים האמיתית. אתם ואתן בחרתם להשפיע, לעצב, להוביל את הדור הבא שיעצב, יוביל את הדור הבא האמיתי, את העתיד בחינוך. אז מחיאות כפיים גדולות ותודה ענקית מעומק הלב לאנשי ונשות הצוות לכל אורך השדרה. אני מאוד שמחה וגאה גם ורוצה לומר תודה ענקית לסטודנטיות והסטודנטים. גם אצלכם הבחירה בחינוך היא בחירה לא ברורה מאליה. אני גם רוצה לגלות לכם סוד קטן, כי אין לי הרבה הזדמנויות שבהן אני פוגשת אתכם. אני לא בטוחה שאתם ואתן מבינים
את הכוח הגדול שיש לכל אחת ואחד מכם ביד. יש הרבה מאוד אנשים לאורך השדרה החינוכית בהרבה מאוד תפקידים. בסוף המעשה החינוכי החשוב, המהותי, המשמעותי, נעשה באינטראקציה המיוחדת שלכם, לכשתהיו בעזרת השם מחנכות ומחנכים, מול עשרות זוגות עיניים, כמו אלו שאני רואה כאן היום, סקרניות, חוששות לעתים, רוצות ללמוד, להתעצם ולהתפתח, ושם קורה הקסם. תזכרו לקחת את ההזדמנות האדירה הזו בשתי ידיים, ולהשפיע בצורה הכי חשובה, הכי מהותית, הכי משמעותית. אז תודה גדולה מעומק הלב. אני חושבת שבזכות אנשים, מכללת K היא מכללה, יש פה הרבה מאוד מבנים ובניינים, אבל הבניין החשוב ביותר הוא בניין הרוח. רוח שמדברת על צדק, שוויון, הכלה והזדמנות שווה לכל אחד ואחת. תודה רבה לכולם.